זה היה מטורף, זה היה פשוט נפילה אחרי נפילה ופיצוצים אתה כאילו בהלם, אתה לא מאמין בכלל שזה יכול לקרות. זה היה דבר אתה יודע, הם חוו כאילו בעלי ואחותו סבבים בקיבוץ, זה לא הדבר שהיה. מנסים לחפש פתרונות לאיך לנעול את הממד ואין. מה ניסיתם? בעלי ניסה לחשוב על כאילו, לקשור את הידית לאנשהו, אין לך באמת אופציה. אז מה שקרה זה שפשוט במשך שעות בעלי עמד והחזיק את הידית, עם סכין ביד השנייה. אתה כמובן לא יוצא לשירותים, אתה כאילו עושה את הצרכים שלך בגיגית, בבקבוק, בשקיות. לא כל כך הצלחתי לדבר, יותר הייתי פשוט מכונסת בתוך עצמי, על הרצפה. באיזשהו שלב אומרת לעצמי, מגבשת עם עצמי מחשבה, שאם הם יבואו אני פשוט אתן להם לאנוס אותי, ואולי זה יגרום להם לא להרוג אותנו. ממש כאילו הבנה שזה מה שאני אעשה, כאילו החלטה עם עצמי שזה מה שאני הולכת לעשות. אנחנו שומעים שנכנסים הביתה, בעלי ישר נדרך עם הסכין ומחזיק את הידית של הדלת. אתה לא יודע אם זה צבא או מחבלים, ואלה רגעים מאוד מאוד מלחיצים שבהם אתה מנסה להקשיב לקולות. דופקים בדלת ואומרים שמע ישראל, רמיר פותח כאילו דרוך עם הסכין, וזה אכן היה צוות של מגלן. הם אומרים לנו שהם סרקו את הבית וכרגע הכל נראה נקי, אבל האירוע עוד מתרחש, אבל הם עובדים והכל יהיה בסדר. וברגע שהם מסיימים להגיד שהכל יהיה בסדר, מתחיל ירי מטורף לתוך הבית של מחבלים. אנחנו מתבצרים ישר במעמד, והם מנהלים קרב בתוך הבית. באיזשהו שלב הם אמרו חדל, ואז הם הולכים וממשיכים בפעילות שלהם, ואתה עוד פעם לבד. ופתאום הבנו, לאמיר נפלה ההבנה שהם יצאו בקרב יריות. אז הם לא נעלו אחריהם, והם גם לא חיברו אורות אחריהם. אתה כל הזמן מנסה להעמיד פנים כאילו אין אף אחד בבית. אז אתה אומר כאילו הנה, יש כאן סימן חיים, אם יש מחבל בחוץ, הוא ראה שקבעו האורות. אם יש מחבל בחוץ, הוא שמע שננעלו דלתות. ולרגעים נורא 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 מלחיצים. אתה אומר כאילו מאיפה אני יודעת אם יש מחבל מחוץ לבית? אז את זוכרת את הרגע הזה שהוא יוצא? כן, אני רציתי לצאת איתו, הוא לא הסכים. עמדתי בכניסה לממד וכאילו צרחתי עליו שיעשה את זה מהר. הוא רץ בהיסטריה, נעל משהו זכר, חיבה את האורות, והביא מים ונכנס מהר לממד. אנחנו נשארים בממד עוד שעתיים אחרי שמגלן מגיעים, ואבא של אמיר שולח לנו SMS שמפנים אותו, ושהוא ינסה לעבור דרכנו. כאילו מתחילה להיות תקווה, רק שבערך 3 שעות לא מגיעים אלינו. מה שכן, כשחילצו אותנו, כל הבית היה מלא קליעים, בגלל הקרב יריות, שאתה אומר כאילו, באיזה עולם זה קורה? כאילו, מה זה? באיזה עולם זה שטח מלחמה? זה הבית של אמא של אמיר, כאילו. הזוי לגמרי, כל הבית מלא קליעים, גם אתה כאילו בכזה ערפול, שאתה כאילו לא מסתכל באמת בצורה מספיק זה. אז התחננתי אליהם שישבעו לי שהם סרקו כל חלק וחלק בבית, כדי שנדע שאנחנו לא יוצאים ועלולים לראות בנו. אמרתי להם, את זה בדקתם ופה בדקתם, כאילו ממש עשיתי איתם וידוא, כי כאילו הייתי בכזאת חרדה, כי הבנו שכאילו הכל כל כך פרוץ, אתה לא קולט מה עברת עכשיו, אתה לא קולט שהיית 18 שעות נעול בחדר והתנהלו קרבות עם אינסוף מחבלים מחוץ לבית שלך, אתה לא קולט את זה, אתה לא מצליח לבכות, כי הגוף היה כל כך הרבה שעות בעוררות כזאת, שכאילו כבר לא יוצא כלום, כאילו, אתה פשוט במין זעקות שבר, כאילו אתה בהתמוטטות מוחלטת, אתה כאילו מוצא את עצמך מתמודד עם דברים, ועם שאלות, ועם מחשבות, שכאילו אתה אומר, באיזה עולם, כאילו מה קורה? באיזה עולם אני צריכה לחשוב, במדינת ישראל שנת 2023, באיזה דרך אני הכי פחות, אני מסתווה, כאזרחית במדינת ישראל, באיזה דרך הכי פחות שומעים אותי. האם לעשות פיפי בשקית, או להתאפק, כי אולי הפיפי בשקית ישמיע רעשים. באיזה עולם אני צריכה להבטיח לעצמי שאני נותנת למישהו לאנוס אותי, כדי שהוא לא יהרוג אותי. כאילו, בדיעבד אתה אומר לעצמך, כאילו, מה זה הדבר הזה?
זה משהו שצריך להצטרף בתודעה הלאומית, זה כאילו אירוע חמור בקנה מידה לא נורמלי, וצריך להרגיש את זה באמת, לא להגיד את זה, להרגיש את זה באמת, להרגיש איזה חוויות אנשים עברו שם.